עוצר גם הלילה בבולטימור שבארצות הברית, בעקבות המהומות שפרצו שם אתמול בשל מותו של צעיר שחור. הוא מת כמה ימים אחרי שהוכה בידי שוטרים בעת מעצרו, ונדבר עכשיו על מה שקורה שם עם דוקטור אודי זומר, הוא מומחה לפוליטיקה אמריקנית באוניברסיטת תל אביב. שלום לך דוקטור זומר. שלום. המהומות האלה חורגות בהיקף שלהן ובעוצמה שלהן מאלה שאנחנו יודעים, ידענו עליהן בחודשים האחרונים באירועים דומים? במידה רבה כן, כי פשוט מדובר בעיר הרבה יותר גדולה. פרגוסון מיזורי, מדובר על עיר של כמה עשרות אלפי אנשים. בולטימור זה עיר ענק שנמצאת בחלק מהמגלופוליס שבין וושינגטון לניו יורק, וכמובן מדובר בסדרי גודל אחרים לגמרי. כדי אובדן שליטה של הרשויות על המתרחש שם? בהחלט, ולכן בא עוצר? בהחלט, בין השאר ראש המשטרה, שאגב הוא שחור בעצמו, דיבר על זה שבעצם בגלל כיוון שיש התפרעויות בחלקים שונים של העיר, בחלקים כל כך מרוחקים גיאוגרפית אחד מהשני, המשטרה לא באמת יכולה להתמודד עם זה. מי משתתף בהפגנות האלה? כמובן שחורים שמוצאים עצמם נפגעים, לא רק קרובי משפחה וחברים, אבל גם לבנים או ארגוני זכויות אדם שחושבים שמשהו פה לא סביר, פעם אחר פעם אחר פעם, עוד אירוע ועוד אירוע. בהתפרעויות האלימות האלה, הרוב המוחץ של המשתתפים הם שחורים, ומצד שני כמובן רואים את כוחות השיטור הלבנים, ואנחנו מכירים את התמונה הזאת מהחודשים ובעצם מהשנים האחרונות, מהאירועים האלה שחוזרים ונשנים בפרגוסון, בסטייטן איילנד בניו יורק, ועכשיו בבולטימור ובמקומות אחרים. זה לא אומר שארגונים, לא רק ארגונים, אלא גם מנהיגים מסוימים לא מוחים על העניין הזה, אבל המחאה האלימה, המאוד אלימה הזאת, שאגב במידה רבה, לפחות בבולטימור, מכוונת באופן אלים כנגד כוחות המשטרה, המשתתפים בה באופן מוחץ, הם שחורים. תשמע, זו שאלה, אתה יודע, מתבקשת מלאה. איך יכול להיות שפעם אחר פעם, כשיש אירוע שבו מעורב צעיר, אתה יודע מה, עבריין, נגיד, לצורך השיחה, למרות שלא בהכרח בטוח שכך קרה בכל הפעמים, כל אירוע כזה, אם העבריין הוא גם כאור, והשוטרים ברובם שוטרים לבנים, או כמעט כולם שוטרים לבנים, האירוע מסתיים במותו של הצעיר. זה לא קורה כל פעם, אבל זה קורה בהחלט בדחיפות הרבה יותר מדי גבוהה. וגם העובדה שעצם זה קורה, וגם החבית חומר נפץ שזה מפוצץ בכל פעם, בעצם אומרת דרשני, וזה יושב פה על בעצם אפליה באספקטים רבים מאוד שאפריקאים-אמריקאים, למרות העובדה שיש פה נשיא אפריקאי-אמריקאי מזה 6.5 שנים, ולמרות העובדה שהתובע הראשי, ועכשיו התובעת הראשית שמונתה אגב לפני יומיים, שניהם אפריקאים-אמריקאים, עדיין יש אפליה מאוד רצינית, גם במובן, גם בהקשרים של אכיפת החוק, גם בהקשרים של יכולות כלכליות, של מציאת עבודה, ואפילו במובנים של ייצוג בממשלה או ייצוג בכוח המשטרה. אולי דווקא הפער הזה, הפער הגדול הזה, בין העובדה שיש נשיא שחור בבית הלבן, לבין מה שקורה ברחוב כשלא מעט אזרחים כהאו מרגישים אזרחים סוג ב', סוג ז', אז הפער הזה דווקא רק מעצים את חושת התסכול. מה יוצא לנו מנשיא שחור בבית הלבן? אני חושב שזה שאלה מאוד גדולה בדמוקרטיה. מה המשמעות של נשיא שחור לבן, או אולי נשיאה אישה ראשונה, כן? האם באמת, האם נשיא שחור ראשון או נשיאה אישה ראשונה יעלו את מצבם של הקבוצות שמהם הם מגיעים, ישפרו אותם? בכל אופן, בהקשר של האפריקאים האמריקאים בארצות הברית, עושה רושם שזה לא קורה. למה? צריך להבין שהיסודות, השורשים של האפליה הזאת הם כל כך עמוקים, הם כל כך מבניים, הם בני כל כך הרבה עשרות שנים, ובמקרים מסוימים אפילו יותר מזה, תלוי על איזה אספקט מדובר, שנשיא אפריקאי אמריקאי ראשון לא יכול לפתור את העניינים האלה מהשורש. עם זאת, אני חושב שיש משמעות רבה לעובדה שיש נשיא אפריקאי-אמריקאי במובן, לפחות במובן אחד מאוד ברור, שזה המובן הסמלי. לפעמים אנחנו נוטים לשכוח את המשמעות של סמלים, אבל במובן הזה, אם את מדברת על ילד שחור, כן, שמגיע מקהילה שיש בה הרבה מאוד אלימות והרבה מאוד פשע, ועושה את כל הדרך. אובמה ספציפית לא התחיל מכזאת קהילה, לא ברור, כן? אבל יש לו מודל, יש לו מודל של מישהו שיכול לעשות את זה. אבל איך מגיב אגב אובמה, ולא רטורית בסיטואציה, זו מצד אחד הצורך, ואולי גם הצורך האמיתי, להפגין אמפתיה כלפי הקורבנות, ומצד שני, לשדר חייבים לשמור על שלטון החוק. בהחלט, אובמה נמצא פה, בעצם כבר מהקמפיין שלו ב-2008, אם את זוכרת, כל הזהות שלו כאפריקאי-אמריקאי הוא נושא מאוד מורכב מבחינתו, כי הוא לא רוצה למצב את עצמו כאפריקאי-אמריקאי רק, הוא הרי נשיא ארצות הברית, נשיא של כל האמריקאים מצד אחד, מצד שני הוא בהחלט זועק הזעקה של המיעוט הזה והאפליה נגדם זועקים לשמיים, והוא מצטרף לזה. במובן הזה, הוא, אני חושב, משמיע שני קולות מרכזיים. מצד אחד, הוא באמת מדבר על האפליה והצורך לתקן אותה במערכות אכיפת החוק, בביתים הכלכליים וכולי. ומצד שני, הוא קורא לקהילה האפריקאית-אמריקאית, למנהיגים האפריקאים-אמריקאים, ואפילו להורים ולאבות האפריקאים-אמריקאים, לקחת אחריות ולהתגבר על התנאים האלה שלכאורה הם נגדם, הם לא מטיבים איתם. כן, תודה רבה לך על הדברים. זהו, אנחנו סיימנו עוד מעט מהדורת מבט עם יעקב אלון.